מוזיקה טובה, השתבח שמו לעד, שירים משמחים, מעודדים. שמחה, שמחה, צריך הרבה שמחה, במיוחד אחרי השבוע הלא קל שעברנו. השתבח שמו לעד, השם יעזור, ירחם עלינו. אפשר להתחיל הרב עוז? אז השיעור יהיה קודם כל לעילוי נשמתם של הנרצחים היום בפיגוע בבאר שבע, רוח השם תנחם בגן עדן. עוונותינו הרבים, ואם יש חולים, אני לא יודע אם יש חולים, שהשם ישלח להם רפואה שלמה. וגם כן, בעזרת השם, לרפואה והחלמה של אלעד אהרון בן אסתר, ולרפואת הילג דוד חי בן אבישג, ויקיר בן אפרת, רפואה שלמה. רפואה שלמה לגליה בת אורה, להצלחת משפחת ישובייב, שהשם ייתן להם ברכה והצלחה, ולרפואת חנה בת חיריה, שהשם ישלח לה רפואה שלמה, להצלחת כל הקהל הקדוש הזה. אחים יקרים ואהובים, שבוע שעבר, ביום שישי, הלך לבית עולמו הגאון הגדול, שר התורה, מרן רב חיים קניבסקי. מה זה קשור אליכם? אתם ככה חבר'ה צעירים, מתקרבים לבורא עולם. אז קודם כל אני זכיתי כמה וכמה פעמים להיות אצל מרן, אצל הגאון הגדול, רב חיים קניבסקי, להיות אצלו בחדר. ולהתברך מפיו, באהבה וברוב חיבה. ובגמרא כתוב שתלמיד חכם שנפטר מן העולם צריך להספיד אותו. אז היום אנחנו נצא ידי חובת הספד, גם אתם צריכים להספיד את הרב, כמו שאני חייב להספיד אותו. גדול הדור נפטר, חייבים להספיד אותו. אז אנחנו נספיד אותו קצת בזה שנספר קצת על מהנהגותיו, על דרך הנהגתו בעבודת השם. איך הוא הצליח להיות, היו לו למעלה מחצי מיליון אנשים שבאו ללוויה שלו. איך הוא הצליח להיות מנהיג, איך הוא הצליח להיות בן אדם כל כך גדול ומיוחד שכל כך הרבה אנשים הולכים לאורו. והמטרה של הספד זה לא סתם לספר סיפורים. סיפורים, ברוך השם, יש הרבה. שאנחנו ניקח את זה לתשומת ליבנו. כל אחד ואחד מכם ניקח את זה לתשומת ליבו ויבדוק במה הוא יכול להיות טוב יותר. במה הוא יכול לקחת מהנהגותיו של רב חיים קניבסקי, של אותו צדיק, מהנהגות התאורות שלו, זה כמו שהבת שלי באה אליי. היום אנשים מחפשים קיצורי דרך. כשרב חיים נפטר, אז הבת שלי אמרה לי, יו, אני רוצה בעל כמו רב חיים קניבסקי. כולנו רוצים. אבל כדי להיות רב חיים קניבסקי צריך 94 שנה לעבוד מהבוקר עד הלילה בלי הפסקת הקדוש ברוך הוא. אמרתי לה, יהיה רצון שתהיי צדיקה כמו אשתו, שתהיי ראויה להתחתן עם אחד כמו רב חיים קניבסקי. אין קיצורי דרך. אם את לא תהיי כמו אשתו של רב חיים קניבסקי, לא תקבלי בעל כמו רב חיים קניבסקי. כלומר, את צריכה לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לך את הכוח לעלות ולהתעלות, להגיע למדרגה גבוהה, שתהיי ראויה לקבל את המתנות שאת רוצה לקבל. אותו דבר בחור שרוצה להתחתן עם בחורה טובה וצדיקה ויראת השם וכו' וכו'. תתפלל לקדוש ברוך הוא שאתה תהיה כזה צדיק וראוי, שהקדוש ברוך הוא יהיה חייב לתת לך אישה צדיקה ברמה שלך. כלומר, אתה לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אני שלבלק הזה, על הפנים, חצי פה, חצי שם, אבל אני רוצה אישה צדיקה. זה לא עובד ככה, אחי, אתה צריך להיות מתאים לה. תהיה צדיק, תעבוד קשה, וקדוש ברוך הוא ייתן לך דברים טובים. לכל דבר בחיים שלו, אתה רוצה להיות מנהיג, דיברנו על זה שבוע שעבר. בן אדם שרוצה להיות מנהיג, אתה לא יכול להגיד, אני רוצה להנהיג, אני רוצה להיות מיוחד. תעבוד על זה, תהיה מיוחד, תקבל מיוחד. אתה לא יכול להיות בן אדם שלא אכפת לו מאף אחד, בן אדם שעושה מה שהוא רוצה, איך שבא לו, איפה שבא לו, עושה מה שבא לו בחיים, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות מנהיג, אני רוצה להוביל, אני רוצה לעשות דברים גדולים, אני רוצה שתיתן לי פרנסה בשפע, אני רוצה שתיתן לי דברים טובים. תהיה טוב, תקבל טוב. אני רוצה להתחיל בנקודה מאוד מיוחדת ומעניינת. בזמן האחרון גיליתי, תגידו לי אם אני צודק. תודה רבה. לא, אבל באמת אני מבקש מכם את חוות דעתכם, כי אני עושה סקר, אני עושה סקר קהל. אני חושב שכל יהודי ויהודיה, בפנים בתת מודע שלו, בין במודע, יכול להיות שזה לא במודע, יכול להיות שזה בתת מודע, שואף להגיע גבוה, הכי גבוה שאפשר. תמיד הוא רוצה להגיע למקומות גבוהים. כל ישראלי שני שמגיע לארצות הברית, נהיה מנהל עבודה, נהיה פותח חנויות, נהיה מנהל רשתות. אין אחד שנשאר שוטף כלים. אין אחד שמגיע עכשיו לאיזה מדינה בעולם, בתור מה שנקרא
מתאזרח, אחד שרוצה לגור שם, והוא נשאר בתור שוטף כלים. כל יהודי שמגיע לכל מקום בכדור הארץ, יכול להיות שהוא מתחיל בתור שוטף כלים, כי אף אחד לא יקבל אותו, מה, מנהל עבודה הוא בקושי די אנגלי. הוא לא יודע להיות מנהל עבודה, אבל הוא בסופו של דבר שואף להגיע גבוה. אני חושב שבטבע של יהודי ויהודייה, הם שואפים תמיד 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 להגיע גבוה. אני צודק הרב בן או לא? יש לך שאיפה לרשת גדולה, לא מספיק חנות קטנה. אפילו שהחנות עובדת טוב. מכניסה כסף, יש פרנסה, הכל בסדר, אבל בשכל שאתה הולך לישון בלילה, אתה חושב על רשת של חנויות. על אחד פה, אחד שם, טוב, פה, שם, איפה אני יכול לעשות עוד, ועוד שתיים, ועוד שלוש, ועוד ארבע, ועוד חמש. וואלה, יש לך מזכורת, מה אתה רוצה? לא, יהודי רוצה תמיד גבוה. אני צודק או לא צודק, מה אתם אומרים? דיברתם על זה שבן אדם יש לו תמיד שאיפה להגיע גבוה, ליהודי. נכון שאתה שואף להגיע גבוה? לא משנה מה שאתה עוסק, אבל אתה רוצה להגיע גבוה, להיות נאמבר וואן, להיות מספר אחד. בנשמה של יהודי חשוב שתבינו את זה. בנפש שלך פנימה את רוצה להיות למעלה. את רוצה להיות מוצלחת. את רוצה להיות מובילה. את רוצה להיות מנהיגה. אתה רוצה להיות בן אדם שמוביל, שיש לו משהו, אתה יודע, שהוא משפיע על אנשים. לכל אחד יש את זה. לכל יהודי יש את זה. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? אתם לעולם לא תהיו מסופקים אם לא תגשימו את החלומות שלכם. כלומר, אם בתת מודע שלך אתה רוצה להיות בעל רשת חנויות, וכרגע יש לך חנות אחת, לעולם אתה לא תלך לישון מסופק. תמיד אתה תרצה עוד. בנפש שלך פנימה אתה שואף להגיע הכי גבוה שאפשר. ככה האלוקים ברא אותנו. כי נפש יהודי, נשמה של יהודי, היא נשמה שכל הזמן רוצה לעלות קדימה. ככה כותב רבנו יונה. עכשיו תראו, כדי שאני אהיה גבוה, יש לי שתי אפשרויות. או שאני מנסה להגביה את עצמי, או שאני מנסה להוריד את האחרים. הבנתם? בגלל שאתם רוצים להיות גבוהים, בגלל שאתם רוצים להגיע למקומות גבוהים, כלומר, הנשמה שלך שואפת קדימה וקדימה וקדימה וקדימה, אז יש לך שתי אפשרויות. או שאתה מגביה את עצמך, כל הזמן עובד, עובד, קשה, להיות יותר טוב, להיות יותר טוב, להיות יותר טוב, להיות יותר טוב. אבל יש כאלה אנשים שאין להם, הם לא מצליחים להעלות את עצמם. אז מה הם עושים? מורידים את האחרים. זה על הפנים, זאתי על הפנים, זאתי מכוערת, זאתי ככה, זאתי ככה, זאתי ככה. למה הוא מוריד את כולם? כי הוא רוצה להרגיש גבוה. אם הוא הוריד את כולם, מה הוא מרגיש? השתבח שמולד. זה גאווה. זה הדרך הכי רעה שיכולה להיות בעולם, כשאתה מוריד אחרים. ההפך ממנהיג. אני רוצה לדבר על רב חיים אחים יקרים שלי, על כמה נקודות בחיים שלו. אני בזמנו אמרתי לכם, כדאי לכם ללכת לראות אותו. מי שהיה חכם, הלך לראות אותו. מי שלא היה חכם, לא ראה אותו, אני אספר לכם מה אני ראיתי. הבית הכי פשוט שראיתי בחיים שלי זה היה הבית של רב חיים קניבסקי. כולנו רוצים להיות מאושרים בחיים שלנו. כל אחד ואחד מכם רוצה להיות מאושר. שמח מעומק נשמתו, לא מחייך כי הוא ראה עכשיו איזה משחק, או ראה איזה זה, הוא היה באיזה מועדון, הוא היה באיזה שהוא, זה לא שמחה. זה לא נקרא שמחה. שמחה אמיתית, עושר פנימי שבוקע מתוך הלב פנימה. לעניות דעתי הקטנה, רב חיים קניבסקי היה הבן אדם השמח ביותר על פני כדור הארץ. הפנים שלו היו מהירות, והחיוך שלו היה חיוך אמיתי וכובש. הייתה לו שמחת חיים, כשבמקביל לא היה לו כלום. כלומר, אם אתה מסתכל על בן אדם, אתה אומר, ריבונו של עולם, בן אדם הזה אין לו כלום. דירה הכי פשוטה שיש, אתה לא מאמין שיש מיטות כאלה, אתה לא מאמין שיש מטבח כזה. אולי תהיה לכם אפשרות לגשת ולראות את הבית. תראו, אחים יקרים, איפה גר הבן אדם המאושר ביותר בעולם, ותבינו שאושר לא תלוי בגודל המטבח. הרבנית קניבסקי, עליה השלום, אשתו, הרבנית בת שבע, הצדיקה הגדולה הזאת והקדושה הזאת, האישה המיוחדת הזאת, שהייתה מקבלת קהל מאות נשים ביום, הייתה מברכת, מתפללת, בוכה איתם, שמחה איתם, רוקדת איתם. כמה פעמים שלחתי אליה אנשים, השתבח שמולד, יצאו ממנה מלאות באושר. איזה מטבח קטן. אבל הייתם רואים אותה. אבונות היא נפטרה לפני כמה שנים. מה אני רוצה להגיד לכם? אושר לא תלוי בחומריות. אושר לא תלוי באיזה בגדים יש לך. היה לו ספרייה משנות ה-40. בלטות משנות ה-30. מיטה משנות, מהסוכנות. היה אוכל לחם, אני לא יודע אם הוא היה יודע מה הוא אוכל בכלל. הוא לא היה מרים טלפון, הוא לא ידע לחייג בטלפון. לא היה לו אינסטגרם, לא היה לו טיק טוק, לא היה לו זה, לא היה לו כלום, אחים יקרים. הוא היה בן אדם הכי פשוט שבעולם מצד אחד, אבל הכי מאושר שבעולם מצד שני. אתם יודעים מה סוד האושר שלו, אחים יקרים?
מה שדוד מלך ישראל אומר, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וחסף. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וחסף. הוא היה לומד תורה, אחים יקרים ואהובים שלי, תורת אדוני תיבמה משיבת נפש. עדות אדוני נאמנה מחכימת פתי. פיקודי אדוני ישרים מסמחי לב. השתבח והתעלה שמול עד כי טוב יום בחצריך מאלף בחרתי. הוא היה נהנה מהאושר, מהתענוג שהוא עושה לקדוש ברוך הוא. כל חייו 94 שנה הוא היה יושב ולומד והגית בו יומם ולילה בלי הפסקה. הוא היה שואב את הכוחות הנפש שלו מבורא עולם ישירות, ואני קרבת השם לי טוב. כלומר, האושר לא נמצא, וזה תדעו לכם אחים יקרים ואהובים שלי, אושר לא ייתן לכם, לא חומר. מי שנוגע בכל מיני חומרים, נשמות טהורות שלי, אתם עושים טעות. זה לא ייתן לכם אושר, זה יעיף אתכם לשמיים לשעה שעתיים. אבל הנחיתה, כגודל העלייה, כך גודל הכאב של הנחיתה. אתה אף למעלה, אחי, אני מלך, אתה פתאום מרגיש את עצמך, כאילו אתה יכול להרוג עכשיו זה, אני יכול לתפוס את כל העולם, אני עשיר, אני מיליונר. אחי, אבל אתה חוזר מחר לעבודה, מחר אתה חוזר לאופניים החשמליים, להתחיל לזה, מה אתה אף על עצמך, איפה אף אתה על עצמך? זה לא אושר. זה לא אושר אמיתי. אני אגיד לכם מה זה אושר אמיתי. אני אגיד לכם מה זה אושר אמיתי, אחים יקרים ואהובים שלי. אושר אמיתי זה כשבן אדם לוקח את המידות הרעות שלו, הוא היה כמו תינוק. היית מסתכל על הפנים, יש לו פנים של תינוק. מה זה תינוק? צמימות. אין לו קנאה, אין לו שנאה, אין לו תחרות. הוא לא מנסה לפגוע באף אחד. הוא לא מנסה להרע לאף אחד. טוב מבפנים. הוא לא היה צריך אוכל כדי להיות שמח. אנחנו, תסלחו לי על הביטוי, נרקומנים. נרקומנים לאוכל, נרקומנים של, של, של כבוד, נרקומנים של נשים, נרקומנים. אנחנו מלא תאווה, תאווה, תאוות, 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 תאוות. התאוות האלה גורמים לך בסופו של דבר שאתה כל הזמן רק מחפש עוד ועוד ועוד ועוד. אין לך סיפוק. אין לך בן חורין אלא מי שעמל בתורה. אתם רוצים להיות אנשים מאושרים? הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הורגים בן אדם חי. בן אדם שיש בו קנאה, הוא חי, הוא מת מהלך. בן אדם שיש בו תאווה, הוא מת מהלך. בן אדם שיש בו רצון לכבוד, הוא מת מהלך, כי כל הזמן הוא רוצה כבוד. תכבדו אותי, תכבדו אותי, תכבדו אותי, תכבדו אותי, תכבדו. הוא נרקומן. סליחה על הביטוי. רב חיים הצליח לבטל את זה. כשאני אומר לכם, אחים יקרים ואהובים שלי, כדאי לכם לבטל את הקנאה מהלב, כדאי לכם לחיות. תחיה אחי, תפרגן, אל תקנה, כי אם אתה מקנה, אתה לא תוכל לחיות בעולם הזה, כל החיים שלך גיהנום. במיוחד היום עם האינסטגרם, מה זה אינסטגרם? אני לא יודע, אין לי מושג מה זה, אבל שמעתי. קנה נעליים של נייק ג'ורדן, מצלם, תראה על העיניים שלך, תראה, קניתי עיניים, מייקל ג'ורדן. קניתי את זה. עשתה הוגה יפה, עשתה איזה הוגיה הלחלה עם צמות כאלה וזה, שולחת עכשיו לכל האלף עוקבים ועוקבות וזה, תראו איזה הוגה עשיתי, להוציא לכולם את העיניים. והיא מסכנה, יו, תראה, הוא בדובאי. ראית דובאי? איך נראה דובאי? וואלה, לא יודע איך נראה דובאי. אבל ראית איזה מגלצ'וס מים ובלגן ואופנוע ים וזה וזה, ואני פה בבני ברק שוכב באופנוע, השתבח שמו לעד, אופנוע של קייקים בזה. איפה אני ואיפה הוא? אתה מבין? אחים יקרים, רב חיים הצליח לנקות את הנפש שלו. אני רוצה לשתיו אנשים שמחים. אם אתה, חס ושלום, יש לך תאווה וקנאה בלב שלך, נשמה תאורה שלי, תמחק אותה. תפרגן. אל תקנה באף אדם בעולם. תעבוד על זה כמו מטורף. כי בסופו של דבר אתם עובדים 8 שעות בשביל כסף. כסף לא יעשה אתכם מאושרים. כסף לא יעשה אתכם מאושרים. העושר בא מניקיון הנפש. הוא הצליח לנקות את הנפש שלו פנימה. וכשאנחנו מדברים על אדם כזה גדול, הוא חי איתנו. נכון שהוא נולד לפני 94 שנה, שהוא גדל בדור אחר. נכון, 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 נכון. זה לא כמונו. אבל כל אחד מכם צריך לשאוף להגיע למצב שהתאוות נשים שלך, אתה מניח אותה בצד, אחי, זה לא שלי, אני יש, מתחתן עם אישה אחת וזה שלי וזהו. עד שלא תהיה לי האישה שלי, זה לא מעניין אותי דברים אחרים. אני לא רוצה לחיות שם. מי שחי באינטרנט, במקומות לא יפים, אני מתחנן אליכם. מתחנן אליכם, אל תהיו שם. זה מים מלוכים, אתם יודעים מה זה מים מלוכים? אדם צמא שותה מים מלוכים, הוא נהיה יותר צמא. הוא נהיה יותר רעב. נשים שאתה תראה שהם לא שלך, אתה לא תשיג אותם לעולם, אתה כל החיים שלך תהיה רעב. זה כמו בן אדם שצריך כל הזמן סם. כל הזמן הוא נרקומן לסם. עוד ועוד, לא צריך, תבטל את זה.
תעשה חסימה, לא רוצה לראות את זה, אני מתנתק מהדברים האלה. לא מסתכל על תמונות של נשים לא צנועות, זה לא בשבילי אחי, זה לא בשבילי. לא רוצה להיות במקומות האלה. כי אם אני אהיה במקומות האלה, אני כל הזמן ארצה עוד ועוד ועוד, וזה לא ייגמר. שיראו לו תמונה של רב חיים, רב חיים יראו לו תמונה שלו, תמונה. הוא שאל מי זה? הוא לא ידע איך הוא נראה, הוא היה כל כך קדוש וטהור, הוא הצליח לנתק את עצמו מבכלל, מכל מה שהעולם הזה חי בתוכו. נכון שזה מדרגה גבוהה, ואני לא מצפה מאיתנו שנגיע למדרגה גבוהה כזאת. אבל אח יקר שלי, נשמה שלי, תנקה את הנפש שלך פנימה. נפש יהודי, נפש יהודית, היא רוצה להיות גבוהה, תנקה אותה מכל הרעלים האלה של אני רוצה את זה ואני רוצה את זה, והוא לא כיבד אותי והוא אמר עליי והוא זה, וראית מה זה דיבר עליי ומה הוא דיבר עליי. אני יודע שזה קשה. דבר, רוצה לדבר עליי, שידבר, ישתבח שמולד, לא מעניין. לא רואה אותו ממטר, אני לא צריך אותו. אני לא צריך אותו. אתה לא צריך עכשיו מה אחרים יגידו עליך, אתה יודע בדיוק מה אתה שווה. אתה יודע מה אתה שווה, אחי, אם אתה יודע מה אתה שווה, אתה לא עושה חשבון לאף אחד בעולם, אתה לא צריך את הכבוד של בני אדם. ימחאו לך כפיים, לא ימחאו לך כפיים. פעם הייתי חוזר מהרצאה, אשתי שואלת, מחאו לך כפיים היום, או לא מחאו לך כפיים היום? אתה יודע, בהרצאה, יש הרצאות שמוחאים כפיים, יש כאלה שלא מוחאים כפיים, יש כאלה מקומות. עכשיו, וואלה, אני לא שמתי לב, פתאום התחלתי לשים לב, וואלה, לא מחאו לי כפיים היום. אתה מבין איזה חיים אלו? אתה תלוי במצב רוח שלך, תלוי בין אם מחאו לך כפיים או לא מחאו לך כפיים. אחים יקרים ואהובים שלי, אני אומר לכם את זה, אני ברור לי, אני ראיתי אנשים עשירים, אני מכיר אנשים גדולים, אני ראיתי אנשים שכביכול שולטים בכל מיני דברים. אין להם אור על הפנים, אין להם אור על הפנים. בן אדם שחי בפרוסת לחם וגבינה ועגבנייה, זה ארוחת בוקר שלו. פרוסת לחם, עגבנייה וגבינה, אחים יקרים שלי, והוא אוכל אותה והוא מתענג על השם, והוא מברך ברכת המזון, כאילו שהוא אכל את האוכל הכי יקר בעולם. תלכו לבית שלו, תבקשו, תבקרו, אולי בשבעה עכשיו לא תוכלו לבקר, אבל תעשו סיור פעם אחת, תראו מה זה בית של בן אדם גדול. בית של מנהיג אמיתי. ואני אומר לכם, רב חיים קניבסקי, אם היה רוצה, הוא היה מביא מיליארד דולר על השולחן ביום אחד. אתם יודעים כמה עשירי עולם בארצות הברית מחכים למוצא פיו של רב חיים קניבסקי. לקחו את הסטנדר שלו, מכרו אותו לזה עשיר בכמה מיליונים. הכיפה שלו כל פעם היה רב אחד בא, לוקח את הכיפה שלו, מחליף לו כיפה, מוכר אותה בכמה, לא יודע, במיליונות, מאות אלפים או במיליונים. לא יודע את הגרביים שלו, אבל גם את הגרביים שלו אני יכול למכור עכשיו בכמה עשרות אלפי דולרים. עשירי עולם, עשירי עולם היו מחכים למוצא פיו, שהוא יגיד מילה, מילה, לא עניין אותו. היו מביאים לו עשירי טייקונים גדולים שיברך אותם. הוא היה שואל אותם, אתה לומד תורה? אתה לומד תורה? אומרים לו, לא, לא שווה. לא שווה, אחי. מה זה? אתה לא לומד תורה, אחי? מה שווה כל הכסף שלך? הוא היה בז למה שאנחנו מעריצים, למה שאנחנו מעצימים, ואיזה חיים אלו, אחים יקרים שלי. אין לך בן חורין אלא מי שעמל בתורה. אני מאחל לכם שתהיו תלמידי חכמים, ואלו הבחורי ישיבות שיש פה. אין לך בן חורין אלא מי שעמל בתורה. אם אתה תזכה לשבת וללמוד תורה ולהתענג על התורה, דוד מלך ישראל אומר, טוב לי! טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. טוב לי תורת פיך, טוב לך בתור יהודי, לשבת וללמוד תורה, לשמוע שיעור ביוטיוב של פעם ביום לפחות, של שעה ביום לימוד תורה. אל תוותרו על זה כמו שאתם רוצים אחרי החיים, כמו שאתם באים לפה ביום שלישי ללמוד, ככה ביום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, שעה ביום ללמוד תורה, בלי תורה אין לנו חיים. גם נשים. את צריכה לנפש שלך פנימה כוח. את צריכה משהו שיחזק אותך, משהו שיעודד אותך, משהו שייתן לך תקווה, משהו שימלא אותך באושר, בתענוג על הדברים שאת עושה. מה ימלא לך את החיים? רק תורת השם. תורת השם תמימה משיבת נפש, עדות אדוני נאמנה מחכימת פתי, מתוקה היא מדבש ומנופת צופים, מתוקה היא מדבש ונופת צופים, אחים יקרים ואהובים שלי. אני מפציר בכם, אני מתחנן אליכם. אני רוצה שכל אחד ואחד ייקח לתשומת ליבו את הנקודה החשובה הזאת. אין לך בן חורין אלא מי שעמל בתורה. אתם רוצים להיות אנשים מאושרים? כל עוד יש בכם מידת הקנאה, אל תגידו זה בלתי אפשרי לעבוד על זה. אני מבקש מכם לעבוד על עצמכם. שאלתי אתכם שאלה שבוע שעבר, אתם רוצים להיות מנהיגים? יש מחיר. יש מחיר, אחי. להיות מנהיג זה לעבודה. אני לא יכול להנהיג אותך אם אני לא נקי, אחי. אני לא יכול לתת לכם הרצאה על קנאה, ויש בי קנאה מפעפעת בתוכי. זה שקר, אתם לא תקבלו את זה. הגמרא אומרת שמי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. יש הרבה רבנים שמדברים. הרבה אנשים שמדברים.
ואף אחד לא מקשיב להם. או חלק גדול לא מקשיב להם. אתה לא יכול לדבר על, לא לדבר לשון הרע, וחמש דקות אחרי זה לפתוח על חבר שלך וללכלך, אחי, זה שקר. לא יקבלו את מה שאתה אומר, כי אתה לא דובר אמת. דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. אתה רוצה לדבר על שקר? תנקה את עצמך מהשקר, אל תשקר, תהיה דובר אמת, אל תדבר לשון הרע, אל תלכלך, תבוא לציבור, תגיד להם, אל תדברו לשון הרע, הם יקבלו ממך. מנהיג יש לו מחיר. שבוע שעבר דיברתי על מנהיג, תתעוררו, אחים יקרים שלי, אני רוצה שתהיו מנהיגים. שלא תהיו אנשים קטנים, כי הנפש שלכם רוצה להיות מנהיג. בנפש שלך פנימה, גברת, את רוצה להיות מנהיגה. את לא רוצה להיות אישה רגילה ופשוטה שלא עושה שום דבר מיוחד בחיים שלה. את רוצה להביא משהו מיוחד לעולם. כל אחת מכם רוצה את זה. במודע או בתת מודע שלך. אבל את רוצה להיות משהו מיוחד. את רוצה להצליח בגדול. יש לך שאיפות, יש לך חלומות. את רוצה להצליח ולעולם לא תהיי מסופקת. את שלא תעשי דברים מיוחדים בחיים שלך. רב חיים קניבסקי גם בעוד 1,000 שנה יזכרו אותו. אני יכול לספר לכם סיפורים על רוח הקודש. הבן אדם הזה היה רנטגן. קודש קודשים, ואני לא בן אדם שמגזים, אתם לא תשמעו אותי מה מספר על כל רב עד כזה דבר. הבן אדם הזה היה מסתכל עליך ואומר לך, כן, לא, והוא יודע, זה האישה שלך, זה לא האישה שלך, תתחתן, יהיה לך ילדים, לא יהיה לך ילדים, יהיה לך ככה, לא יהיה לך ככה, המחלה תעבור או לא תעבור. המפכ"ל בא אליו, וזה אחד רצה להיות מפכ"ל, אז פתאום הוא שואל אותו, אתה כהן? אתה כהן? אף אחד לא הבין, מה זה קשור, אתה כהן? אז אמרו לו, לא, הוא לא כהן. הוא לא ענה. ברוח הקודש הוא ראה שהמפכ"ל יהיה כהן. הוא שואל אותו, אתה כהן? הוא אומר לו, לא, אז לא תהיה מפכ"ל. הוא היה רנטגן, אחי, רנטגן. איך הוא הגיע לזה? אתם חושבים שהוא נהיה רב חיים קניבסקי ככה, אחים יקרים שלי? הוא תיאר את עצמו, העיניים שלו היו נקיות. הוא לא יצא ברחוב מעולם, הוא לא הסתכל על שום דבר חוץ מאשתו והבנות שלו שהיו סביבו. כלום, אחי, טהור, טהור, טהור. עבודה קשה, אבל תראו לאן זה הביא אותו. לא היית רוצה להיות בעל רוח הקודש? אתה רואה בן אדם, אתה קולט אתיו כמו רנטגן, צדיק, רשע, טוב, קדוש, טהור, עושה טוב, לא עושה טוב, יצליח, לא יצליח, אתה רואה הכל נקי עליו. אני יודע שהייתי בא אליו, הוא לא היה מברך, היו אומרים לו את השם מברך, הוא היה מסתכל עליי קודם, מסתכל עליי ככה, הייתי יודע ככה מה המצב, אם אני במצב טוב או לא במצב טוב. אתה יודע, אני רוצה לדעת מה המצב שלי, המצב בסדר או לא בסדר. רב חיים מסתכל עליך, מחברוכה והצלוכה. ברכה והצלחה, יהיה לך טוב בעזרת השם, הכל בסדר, אתה בדרך טובה. אחים יקרים ואהובים שלי, להיות גדול כזה, זה עבודה קשה. להיות רב, ועוד אני אספר לכם, זה רק התחלתי לספר על הבן אדם הזה. אני לא אוהב לספר מופתים. מספרים סיפור מאוד ידוע, הוא למד הלכות חגבים, הוא כתב ספר על חגבים, אתם יודעים שלפי ההלכה מותר לאכול חגבים. מסוימים. התימנים והמרוקאים יש להם מסורת מאבותיהם, ואבות אבותיהם, שהיו אוכלים חגבים. היה חגיגה גדולה כשהיה ליד אילת, היה שם מכת הרבה, נסו לשם כמה מהחבר'ה, מהמרוקאים ומהתימנים, אספו שם, היה להם שם לנצ'ים, ארוחות, השתבח שמו לעד, מהרבה, הם אספו שם ואכלו הרבה. יש להם מסורת, מותר להם לאכול. לשאר העדות זה מחלוקת אם מותר להם לאכול, אבל תימנים ומרוקאים מותר להם לאכול. יש להם מסורת ברורה מאבותיהם שהם חיים איתנו, שיכולים לאכול את הדבר הזה. אז רב חיים קניבסקי כתב ספר על טהרת, מה הסימנים שצריכים להיות בחגב כדי שיהיה מותר לאכול אותו. והנה זה פלא שאשתו מספרת, בשעה שהוא לומד את הדבר הקדוש הזה, איך לתאר את החגב, הוא הסתפק בצורה, אני לא יודע באיזה אחד, יש חטא על הבטן של החגב, ויש לו רגליים כאלה באלכסון, הוא הסתפק באחד מהדברים. והנה זה פלא, הוא שומע דפיקות בחלון. חגב דופק לו בחלון. חגב דופק לו בחלון, הוא פותח את החלון, החגב נוחת לו על היד, הוא מסתכל על החגב, רואה את כל השאלות שהיו לו לגבי החגב, איך הסימנים האלה נראים, כדי לכתוב אותם בספר, שולח אותו לשלום, וכותב את התשובה שהוא רצה לכתוב, איזה צורת טהרה יש לחגב. אין חגבים. חגבים באים בלהקות, הם לא באים אחד אחד. אבל הקדוש ברוך הוא, לצדיק הזה, לצדיק הזה, עכשיו שתבינו, רצון יראיו יעשה, ועת שבעתם ישמע ויושיעם. אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלכם? אתם רוצים צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים? אתם יודעים כמה חולי סרטן שרב חיים גזר עליהם שיהיו בריאים והם נהיו בריאים? וכמה לצערי הרב אנשים שהיה להם את המחלה ורב חיים לא גזר? הוא שתק? או רק אמר בוע? לא אמר כלום והם הלכו מן העולם? אבל כמה אנשים? שהרב אלישיב באו אליו ושאלו אותו שעכשיו רגע לפני החתונה גילו של
הרב אלישיב זה היה, זה החמיב של, של רב חיים קניאבסקי. חמיב, אבא של אשתו הצדיקה בת שבע. הוא היה חי בירושלים, הוא היה גדול הדור. הוא היה אדם בלי מופתים, בלי כלום, קר, פוסק, ככה, חד. באו אליו, שאלו אותו שאלה הלכתית, שאלה קשה מאוד. רגע לפני החתונה, גילו שהחתן יש לו את המחלה. האם צריך להודיע לקלה לפני החתונה, או שאפשר לשתוק? הוא התקומם, הרב אלישיב התקומם, אמר מה זה? מקח טעות. בן אדם חולה במחלה ומתחתן עם אישה ולא מגלה לה שהוא חולה במחלה, זה מקח טעות, הניסויים לא תופסים. חייב להודיע. אבל הרב אלישיב התמלא בחמלה. איך מסכן הבחור. הוא עומד רגע לפני חתונה. רגע, שבוע לפני חתונה, וגילו לו את המחלה. הוא אמר להם ככה, תלכו לרב חיים בבני ברק, שיגזור והכל יהיה בסדר. ישב לו זקן אחד בבני ברק, סליחה, זקן, הכוונה היא זקן בחוכמה. ישב יהודי מבוגר בבני ברק, בחדר קטן, לא יצא, לא הכיר, לא שמע ולא עשה. אבל כשהוא היה גוזר, הקדוש ברוך הוא היה מקיים. אתה רוצה שנגזור, אתה רוצה שהפה שלך יהיה קדוש, אחי, תשמור עליו. תעבוד קשה כדי להיות קדוש. תעבוד קשה כדי להיות צדיק, ואתה תגזור ואלוקים יקיים. אתה תגזור והקדוש ברוך הוא יקיים, אתה יכול לעבוד בזה. אל תגיד אני לא, רק רב חיים, אתה יכול להיות. כל אחד ואחד מכם צריך להגיע, מתי אני אגיע להיות כמו שצדיק עוזר? הרב אלישיב, אתם לא יודעים מי זה הרב אלישיב, אם הייתם יודעים, הייתם מבינים כמה הסיפור הזה הוא פלאי. הרב אלישיב לא היה מאמין לבבות ולסיפורים של ניסים וזה. אבל רב חיים? רב חיים אם הוא גוזר? המחלה תיעלם. המחלה תיעלם. איבדנו אותו לצערי הרב. איבדנו אותו. כשהוא היה חי, הייתי הולך אליו כל הזמן, לקחתי, זכיתי לקחת את הבנות שלי איתי. הוא לא היה מכניס נשים, עשו לי פרוטקציה, הכניסו הבנות, עמדו בחדר אחר, רק לראות את הפנים של המלאך הזה. זה מלאך שפשוט מאוד הצליח, ואני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, בנפש שלכם פנימה, אתם רוצים להיות גדולים, אני רואה את זה בעיניים שלכם, אתה רוצה להיות קדוש, שהקדוש ברוך הוא רצון יראה ויעשה, ואת שבעתם ישמע ויושיעם, אתה רק תרצה ואלוקים יגשים לך את החלום, רק תרצה, ואלוקים ייתן לך את הכוח לעשות ניסים ונפלאות בעולם הזה. למה? כי אתה רצון יראה ויעשה, אתה יראה אלוקים, יראה אלוקים, אתה לא תעבור על רצון האלוקים, אדרבה ואדרבה ואדרבה. אחים יקרים ואהובים שלי, זו נקודה ראשונה. נקודה ראשונה, נשים צדקניות, נשים צדקניות, אתם יכולות להביא לפה את גדול הדור הבא. אתם שומעות מה שאני אומר לכם? את יכולה להיות אמא של גדול הדור הבא ואשתו של גדול הדור הבא. אבל את צריכה להיות ראויה להיות אמא של גדול הדור. את צריכה להיות אישה שמוסרת נפש בשביל בורא עולם, משתבח שמו לעד, אם זה בצניעות, אם זה בקדושה, אם זה בטהרה, אם זה בלשון הרע, אם זה בחוסר קנאה, אם זה ביטול כל התאוות שיש לנו בעולם הזה. כדי שאת תזכי להגיע למדרגה הגבוהה הזו שאנחנו מדברים עליה, של אשתו של רב חיים, לגדל אחד כמו רב חיים. תראו לכם מה זה אמא של רב חיים, שזכתה לגדל כזה בן. איזה נחת רוח הוא עושה לה למעלה בשמיים. יש למעלה חגיגה עכשיו. כל הצדיקים הולכים לקבל את פניו של רב חיים, אומרים לו יבוא צדיק, יבוא צדיק, יבוא צדיק, ישתבח שמו לעד, רוקדים וחוגגים, אנחנו מתאבלים והם רוקדים וחוגגים כי הצדיק עלה איתם. וכשהוא עולה הוא מעלה איתו נשמות אחרות, ישתבח שמו לעד. איזה נחת רוח, 94 שנה הוא עבד קשה, אבל הוא עוד דבוק בבורא עולם עכשיו באור אין סוף, אור אין סוף. תראו לכם שהנשמה שלכם מתחברת לאור אין סוף של בורא עולם, ישתבח ויתעלה שמו לעד. איזה נחת, איזה נחת. אי אפשר היה לחיות ברגע של אדם מרגיש את גן עדן, שנייה אחת הוא מת מהעולם. אי אפשר להבין את ההנאה הזאת שיכולה להיות לבן אדם בשעה שהוא מגיע לעולם האמת. שהנשמה יוצאת מהגוף האחור שלה ומתחברת לצור עליון, מתחברת לבורא עולם משתבח שמו לעד. עין לא ראתה, אלוהים זולתך יעשה למחכה לך. אני לא ברכתי, נכון? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ודברו. אני אסכם את הנקודה הראשונה. צריך לעבוד קשה. אתן לכם טיפ, אחים יקרים שלי. אתם אהובים עליי. אני אומר את זה לא בשביל להחניף לכם. אני באמת מרגיש את זה פנימה. אני באמת אוהב אתכם. אני רוצה שיהיה לכם טוב. אתם רוצים להיות אנשים שמחים? אתם רוצים להיות אנשים שמחים? תעבדו על המידות שלכם להיות קדושים. קחו תמונה של רב חיים קניאבסקי, שימו אותה בבית שלכם. תמונה של הרב עובדיה.
תראו איזה אנשים גדולים שהגיעו למדרגות גבוהות. אני אלמד אתכם עוד כמה דברים של מנהיגות. זה רק ההתחלה. אבל תזכור, תשאף להגיע ליום שאתה תגזור והקדוש ברוך הוא יקיים. תרצה להגיע לשם, זה עבודה קשה אחי, זה שמירת העיניים, שמירת הקדושה, שמירת הטהרה, ביטול הגאווה, לגמרי, אין גאווה בכלל אחי, רב חיים, היום הראו לי סרטון של רב חיים, אמרו לו מורון, מרן, אמר חמורון, שם ירחם ביציל. הוא אמר את זה, לא חס ושלום אני אומר את זה. אמרו לו מרן, אמר מורון, באשכנזים אומרים מורון, אז הוא קרא לו כמה פעמים מורון, אמר חמורון, הוא קורא לעצמו ככה, איזה ענווה הייתה לו. הוא איזה מתוק, הוא היה מתוק, אני אומר לכם, אני בא לי לנשק אותו כל הזמן, הייתי מנשק לו את היד כמה, לא עוזב לו את היד, יש לי תמונה שאני מחזיק לו את היד קרוב אליי, אני מחזיק לו, נותן לי יד, החזקתי אותה, השארתי אותה אצלי ככה, עד שהוא סיים לדבר ושחררתי לו אותה, הוא היה כזה מתוק, הוא היה כזה זיסלח, כזה בובי כזה, צדיק כזה, מתוקי כזה, באמת הוא היה טהור, מנשק אותו, באמת להסתכל עליו ורק לאהוב אותו. הוא היה נקי, זך טהור. הוא גם זכה בהדרת פנים של מלך היה לו. הדרת פנים טהורה, כזאת מהירה. אור יצא לו מהפנים. היה לו משהו כזה קדוש בתוך בפנים שלו. אבל זה היה הכל מזדקחות של, של הזה שלו. אין לך בן חרון אל מי שעמל בתורה. אחים יקרים, תלמדו הרבה תורה בחיים שלכם. וכמה שתלמדו תורה זה יזכך לכם את הנפש. דוד המלך היה קינג, מלך, היה גדול, לוחם, פייטר. טוב לי תורת פיך. אתם יודעים מה זה טוב לי תורת פיך? יכטה, מיאמי, יכטה של 10 מיליון, יש לי מישהו במיאמי, יש לו יכטה של 10 מיליון. אני מגיע לשם, אומר לי הרב, שלך, יש לו צוות של איזה 10 אנשים עובדים על היכטה, כך סע לשלום. אחים יקרים ואהובים שלי, שלמה, דוד המלך אומר, יכטה, מיאמי, השתבח שמולה, טענו, גן עדן של החיים, שתייה חריפה, בלק לייבל, בלו לייבל, כל השתייה הכי תקילות מטורפות, שאני לא מבין בזה, כי אני לא שותה, אבל יש לו שם הכל. אומר דוד המלך, טוב לי תורת פיך, טוב לי לשבת פה ביבי העומר וללמוד מאלפי זהב וחסף, מטוסים פרטיים, כל התענוגות שיש בעולם הזה, טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב וחסף. כל התענוגות של העולם נגמרים, יש רק תענוג אחד שלא נגמר, זה תורת השם תיממה משיבת נפש. אחים יקרים ואהובים שלי, נקודה שנייה. מנהיגות, אני רוצה להכניס לכם, לדנ"א שלכם, להיות מנהיגים. הבת שלי שתהיה בריאה באה אליי בוכה. אומרת לי, אבא, דיברת להיות מנהיגה מסכנה, וחברה שלה סיפרה לסיפור, והיא התחילה לבכות, היא בצער, אמרתי לה, אבל זה מחיר של מנהיג. זה מחיר של מנהיג. נשמות תאורות שלי, שבוע שעבר דיברתי על מנהיגות. אל תירגמו לי מול העיניים, אחים יקרים ואהובים שלי, אני מפציר בכם, זה דבר חשוב. גברת יקרה, רב חיים קניאבסקי, באו לו למעלה מחצי מיליון אנשים ללוויה, כי הוא היה אבא שלנו. כשהיה לך כאב, היום הייתה לי שאלה עם איזה בחור, להתחתן, לא להתחתן. כשרב חיים היה חי, זה היה פשוט, הולכים לרב חיים, הוא חותך. רוח הקודש הורה עליו, הוא אומר לך, תתחתן או תעזוב אותה. רוח הקודש הורה על הבן אדם הזה. היית בא אליו עם שמות, בא אליו, הוא רואה את השמות, מסתכל עליך, אומר לך, מזל וברכה, יש לך מזל, יש לך אישה טובה, לך תתחתן איתה. הוא אומר לך, חצי חצי, תברח מהר כי זה לא מתאים. אישה טובה יכול להיות, אבל לא בשבילך, לא מסתדרים אתם. אחים יקרים ואהובים שלי, דיברתי איתכם שבוע שעבר, מנהיג זה אחד שמוכן למסור נפש על אחרים. בן היקר והאהוב שלי, אלוקים נתן לך יכולת מנהיגות, אתה צריך להיות מנהיג. יש מחיר למנהיגות, אבל יש משכורת של מנהיגות גם. תהיה עובד רגיל, תקבל כל החיים שלך משכורת רגילה. תהיה בן אדם עדן, תהיה בן אדם פרטי שדואג לעדן, תקבל משכורת של עדן. אתה רוצה לקבל משכורת של שר, של ראש עיר? של רב עיר, של רב ראשי, של מנהיג של קהילה, לקבל משכורת של מנהיג שזה משכורת מיוחדת, תהיה מנהיג. תהיה מוכן לשלם את המחיר של מנהיג, אחי. השבוע, אחרי השיעור בראשון לציון, נכון, זה השבוע היה, התחלתי לבכות כמו תינוק, באה לי אישה, שלא תדעו מצרות, אני לא רוצה לבאס אתכם, אבל באה לי אישה, והיא עומדת ורק בוכה, ובוכה, ובוכה, אני אומר לה, גברת, מה קרה? הייתה לה ילדה יחידה, בת 22 נפטרה. ילדה יחידה, יחידה, זה מה שיש לה. מה אני יכול להגיד לאישה הזאת? אבל מה, אני השם? אבל זה מחיר של מנהיג. שב, תנחם אותה עכשיו. תנחם את הגברת שאומרת לך, בת יחידה שלי, והיא לא צעירה כבר. היא לא צעירה, בת יחידה, בת 22. דום לב הלכה מהעולם.
לך תנחם אותה, והשתבח שמולד, השם נתן לי כוח לנחם אותה עם דמעות בעיניים, ואני בוכה. אבל זה מחיר של מנהיג אחיז, כשאכפת לך ממישהו אחר. אחים תיאורי, אחים יקרים שלי, רב חיים קניאבסקי היה בן אדם שכל חייו רצה רק ללמוד תורה. הוא היה ממוגנט, הוא היה מכור לזה. מכור לתורה. רק ללמוד תורה. אבל הוא היה מוסר נפש. לקבל קהל אחים יקרים ואהובים שלי, זה העונש הכי גדול שיכול להיות בעולם. אתם יודעים מה זה לקבל קהל? זה להגיד לכם עכשיו, רבותיי, כל הסבל שלכם תביאו אליי. יושבים לך על הכיסא ובוכים ובוכים ומתלוננים וקשה לי ומר לי. כל הצרות שבעולם. מעל הסרוטים, הלא אפויים, אלו שאין להם מסכנים, אין להם, יש להם בעיה נפשית. באים ומדברים ויש להם צרות ויש להם בעיות. כסף, אין להם כסף, אין להם ילדים, אין להם הורים, אין להם כך, אין להם כך, אין להם זיווג, אין להם זה. כל היום לשמוע צרות, רב חיים היה מוסר נפש על עם ישראל, הוא היה מנהיג, הוא לא היה יודע לדבר. אולי הוא היה יודע, אבל הוא לא היה עושה את זה. בציבור, הוא לא היה מדבר. הוא לא היה בן אדם שהיה מדבר כלפי ציבור. אבל אחים יקרים שלי, בהנהגה שלו, הוא היה מוכן לקחת, וזה תכונה של מנהיג שדיברתי שבוע שעבר. האם אתה, אכפת לך מכאב של אחר, אתה מוכן לסבול איתו ביחד? האם אתה מוכן לקבל על עצמך שיש לך חבר עם בעיה, אח יקר שלי, אתה לוקח את זה גם על הכתפיים שלך, אתה נסה לפתור לו את הבעיה? או שאתה אומר, בעיה שלך, אחי, תסתדר לבד. רב חיים היה לוקח על הצוואר שלו, הרב יגזור, אני בחיים שלי לא גזרתי. אני בחיים שלי לא גזרתי, כי אני קטן מדי, מי אני שאני אגזור? אבל רב חיים היה גוזר. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אומרים לי, הרב תגזור, מי אני שאני אגזור? רב חיים יכול לגזור. אתה יודע מה זה לגזור? אתם יודעים מה זה אומר שהרב גוזר? שאם יש בעיה בשמיים, תראה, רב חיים גוזר חייבים לתת. שיהיה ברור. צדיק עוזר הקדוש ברוך הוא מקיים, כך כתוב בגמרא. נגמר, אין שאלות בכלל. אני מאמין בזה באמונה שלמה. אני מאמין באמונה שלמה. אם אתם מכירים צדיק, עדן, אתה מכיר צדיק? תגיד לו, תגזור עליי, שאני אתחתן, נגמר הסיפור. אתה, היא תגיע אליך, תשב בבית, עכשיו תלמד תורה כל היום, היא דופקת לך בחלון, עדן, עדן. אתה מתחתן, נגמר, לא יעזור לך כלום. היא תמשוך אותך לחופה, כולה, סדרו לך הכל, יאללה, חתונה, השתבר שמולד. זה צדיק עוזר הקדוש ברוך הוא מקיים. זה ברור. אבל אם עדן לא מגיע לו, חס ושלום, לעדן מגיע. חס ושלום, עדן מגיע עם בטוח. אני אומר, אבל אם בן אדם לא מגיע לו, באים לצדיק. שלם. והצדיק מוכן לשלם. לא אני. הצדיק מוכן לשלם. הצדיק מוכן לשלם. אתם יודעים מה זה שצדיק גוזר? הוא לוקח על הכתפיים שלו. עליי. עליי. האמת שפעם אחת בחיים עשיתי את זה. פעם אחת, אני לא אספר לכם, זה נפלט לי, אבל לא חשוב. פעם אחת בחיים הרגשתי מישהו שעשה לי טובה, אבל באמת, באמת, יש הרבה אנשים שעשו לי טובות בחיים. יש הרבה אנשים שעשו לי טובות בחיים, אבל יש אנשים שעושים טובה, אבל מכל הלב. ולא היה לו ילדים. לא היה לו ילדים. הרגשתי כזאת הכרת הטוב אליו. אני בן אדם פשוט, אבל אמרתי בורא עולם, ואמרתי לו, ספור שנה מעכשיו, יהיה לך ילדים. לא בגללי. הייתי מוכן לשלם את המחיר שהוא צריך ילדים, למעלה אני אשלם את המחיר בשבילו. אני אשלם את המחיר בשבילו, כי הרגשתי שאני באמת באמת, הוא עושה איתי, אמרתי לכם, יש הרבה אנשים שעוזרים לי. כל אחד שתורם לי אבי העומר עכשיו, זה עוזר לי, זה חסד. אבל יש בן אדם, הוא קודם כל עזר בגדול, עזר בגדול, כי אני צריכים פה מיליונים. אתם לא מבינים איזה סכומים פה רצים, זה מטורף. רק אתמול עשינו העברה של 350 אלף שקל. העברה אחת. לארון קודש, מתוך מיליון, 350 אלף שקל העברנו אתמול. ברור, זה סכומי עתק. בשבילי זה סכומי עתק. והוא תמיד נתן ונתן ביד מלאה. ושמעתי את אשתו בוכה, שאין לה ילדים. את הכאב שלה שאין לה ילדים. אז הייתי, עשיתי חשבון כזה שאני מוכן לשלם מהזכויות שלי, שייתן לו ילדים. פעם אחת בחיים עשיתי את זה. אבל רב חיים היה עושה את זה כל יום. רב חיים היה עושה את זה כל יום. רב חיים היה גוזר יום, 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 על אנשים שהוא לא מכיר, שהוא לא מכיר, אבל לא היה נושא בעול עם חברו. אני מתחנן אליכם, אחים יקרים ואהובים שלי.
מנהיג זה אחד שמוכן לקחת על הכתפיים שלו את הצרות של אחרים. הוא מוכן לקחת את הכאב של מישהו אחר על הכתפיים שלו. שאכפת שאתה רואה מישהו בצרה, אח יקר שלי, אל תתעלם ממנו. ברגע שאתה מתעסק בצרה של מישהו אחר, אלוקים מוריד ממך את הצרות. והבת שלי אומרת לי, אבא, איך אתה שומע? אתמול הבת שלי שבאה אליי ואמרה לי, אבא, אמרת להיות מנהיג, לשמוע הצרות של אחרים, אני לא מסוגלת. חברה שלה סיפרה לה צרה אחת, היא קרסה, היא התחילה לבכות. היא אומרת לי, אבא, איך אתה עושה את זה? היא באה אליי אתמול בלילה ואומרת לי, אבא, איך אתה עושה את זה? אמרתי לה, ביתי היקרה, עדיף שאני אשמע צרות ויעזור לאחרים אשר יהיו צרות בבית, חס ושלום. אני לוקח על עצמי את הבעיה שלך שאתה בא ומספר לי, ותאמינו לי, זה כואב לי בלב. כשאחד מכם לא נשוי, אני רוצה שתתחתנו כמו שאני רוצה שהבת שלי תתחתן. באמת אני רוצה שיהיה לכם טוב. כשבן אדם בא אליי ואומר לי, החנות שלו, הוא סוגר אותה, כואב לי, כאילו שאני צריך לסגור את החנות שלי. למה שלא יצליח הבן אדם? אבל אחים יקרים שלי, כשאתה מתחבר ועוזר לאחרים, אלוקים נותן לך את שום משכורת של מנהיג. ואני מבקש מכם, אחים יקרים והאהובים שלי, לכך באתם לעולם. לעזור לאחרים, לא רק לעצמכם. רב חיים קניאבסקי 3 שעות ביום, מהשעות הכי יקרות בעולם. הוא לא היה מוסר שיעורים משום ביטול תורה, הוא אומר שמישהו אחר יודע לעשות את זה מספיק טוב. אבל לשמוע הצרות של אנשים, רב חיים היה שומע. אם הוא היה עכשיו יכול לתת שיעור ל-100 איש, ל-200 איש, ל-300 איש, הוא לא היה מוסר. יש רבנים טובים שיעשו את זה. אבל לשמוע את הצרות של המסכנים, של הסרוטים, של האומללים, של הגלמודים, של אלה שאין להם מה לאכול, של אלה שאין להם ילדים מכל העולם. הוא היה יושב ושומע 3 שעות ביום, ואנשים באים ונכנסים לו הביתה ולוקחים לו דברים מהבית. הבית שלו היה פתוח, מי שיודע, מי שנכנס אליו, נכנס אליו לחדר שינה, מצד תמונות, סלפי, השתבח שמו לעד בחדר שינה, עם השטריימל שלו, עם הכובע שלו, לוקחים לו דברים מהבית, מזכרת מרב חיים קניאבסקי. אבל הוא היה מנהיג. לא סתם באים 500,000 או 600 או 700 אלף, אני לא יודע בדיוק את המספר, ללוויה של בן אדם אחד, ועוצרים את כל גוש דן. בן אדם אחד שהלך לבית עולמו, כי כולם נוערים אחריו. כי המנהיג, אחים יקרים שלי, הציבור מחזיר לו באהבה. הציבור מחזיר באהבה, אתה יודע מה זה? הציבור מחזיר לך באהבה, כשאתה מעניק למישהו, אתה מעניק למישהו את הנשמה שלך, את הלב שלך, את הכוח שלך, אתה הופך, אתה מקבל את זה בחזרה מהציבור, וזה מה שהוא קיבל מהציבור בחזרה. אני רוצה לגאול לכם בנקודה הזו, נשים יקרות, אני מדבר לגברים, אבל זה כולל גם אתכם. תהיו נשים שיוצאות מהקופסה ודואגות גם לאחרות. אותה בחורה הרווקה, אל תסתכלי רק על הבעיה שלך. הקושי שלך, הכאב שלך, איך את פותרת אותו, ונגמר. יש עוד רווקות, והלוואי שהיינו כאלה, אם כולנו היינו מנהיגים, לא היו פה רווק ורווקה אחת בחדר הזה. אם כולנו היינו, לא היה אחד. כי אני הייתי דואג לך לשידוכים, אני לא מכיר, אני לא מתעסק עם זה, אבל מי שכן מתעסק, אחותו, אחות של זה, אחות של זה, ואת היית דואגת לזאת, ואז היית דואגת לזאת, והיינו עושים שידוכים, השתבח שמולד. אני פתחתי פה שידוכים. אני לא יודע למה זה עובד, חצי עובד, לא עובד, לא יודע בדיוק מה קורה שם. אני צריך לבדוק את זה יותר לעומק. אבל לא היה רווק ורווקה אחת, לא היה רווק ורווקה אחת, כי כולנו היינו דואגים לכולם. אני רוצה שתיקחו את זה לתשומת לבכם, אני מבקש מכם, נקודה ראשונה של מנהיג אחי יקר שלי, בן היקר. אתה רוצה להיות מנהיג אחי? בא לך מישהו לגלידיה, לגלידה בג'טלג באשדוד? זה היה פרסומת סמויה. בא לך לגלידיה, גלידריה קוראים לזה? גלידריה. ושהוא מספר לך, אחי, הוא אוכל גלידה ומספר לך, ואתה לא מכיר אותו. הוא מתחיל לספר לך שהוא צריך להתגרש מאשתו, או שהוא גרוש מאשתו. שב, תעודד אותו, תנחם אותו, תן לו עצה טובה. תן לו, תגיד לו בעזרת השם, אל תדאג, אם יש לך בעיה, אני פה, תבוא, אני אעזור לך, אני אכוון אותך, אני אשלח אותך לאנשים. אפילו שבתכלס, מה אתה יכול לעשות בשבילו? לא הרבה. מה אתה יכול לעשות? מה אתה מגשר זה או אתה יכול לזה? אנשים, אני אומר לך, חצי שעה יושבים לי במשרד, חצי שעה. עכשיו, במשרד זה טוב. דופקים לי בדלת. מוצא שבת, הלכתי להליכה עם אשתי פה, עשינו הליכה קצת קצרה. עמד אחד, השתבח שמולד, נסכן, מלא אשתו, רוצה להתגרש ממנו. חצי שעה, אני לא יכול לעזור לו, אחי. אני לא יכול לעזור לו. אני לא עורך דין, אני לא שופט, אני לא דיין. אני לא מגשר, אשתו לא תשמע לי, כי היא כבר יש להם תאריך לגט, היא לא רוצה אותו, לא רוצה, הוא, אני שומע אותו חצי שעה, הוא עומד והוא צועק, וכל השכנים מתעוררים, דופקים, שקט, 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 והוא צועק, והוא מסכן, הוא מדבר מנהמת נפשו, מנהמת ליבו.
אני לא יכול לעזור לו, אני יודע. אם הייתי בתחילת הדיבור כבר יכול להגיד לו, אחי, אני ואתה לא, אני לא יכול לעזור לך, אחי, חבל לך על הזמן. אבל הוא רוצה שמישהו ישמע אותו. הוא רוצה שמישהו ישמע את הכאב שלו. אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, בואו נלמד מהנהגתו. הוא אומר אבנועם אלימלך דבר מאוד חשוב, כשצדיק נפטר מן העולם, כשצדיק נפטר מן העולם, הוא משאיר בו את המידות שלו. השמחת חיים של רב חיים קניבסקי נמצאת פה בחדר, אחים יקרים ואהובים שלי, כל מי שרוצה לכתוב, תיקח. תקבל על עצמך, אני רוצה שמחת חיים, אני אעבוד על המידות שלי. אני אהיה טוב יותר, אני לוקח לעצמי את כל הדברים הטובים האלה של רב חיים, את המנהיגות שלו. את המנהיגות שלו. את זה שהוא היה מוכן לקחת, אתם יודעים מה זה לשמוע קבלת קהל? זה 1,000 איש מחכים לך בחוץ וכל אחד, צרות, אף אחד לא בא להגיד לך תודה רבה. אף אחד, אולי אחד מ-1,000 יבוא להגיד לך, הרב, רבן, נולד לי בן. כל האנשים שנשו מרב חיים, אין להם זמן לחזור אליו להגיד לו תודה רבה. רק צרות חדשות וצרות חדשות ובעיות חדשות וזיהוגים ובעיות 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 ובעיות, והוא היה שומע ומברך, שומע וגוזר. בא אליו חתן עם המחלה והוא גוזר עליו, תהיה בריא עולם לעד לעולם. אתה יודע איזה עומד צריך בשביל לגזור? איזה הקרבה צריך בשביל לגזור? זה על הכתפיים שלך לקחת, והוא היה מוכן לעשות את זה. אתה מוכן להקריב למען החבר שלך, אחי? האמת שבצבא מלמדים את זה יפה. לא כל הדברים בצבא מלמדים טוב, אבל לזה מלמדים יפה. אכפת לך מהחבר שלך? מסע קומטה, או כל מסע אפילו הכי קטן. אל תרוץ לבד כמו אגואיסט. יש לך חבר לידך, תעזור לו. אתה רואה שכבד לו, תעזור לו. כנס מתחת לאלונקה. זה, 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 זה דבר מאוד חשוב, אחים יקרים שלי. שיהיה אכפת לך מהחברך. נקודה שנייה, נקודה שלישית, אחים יקרים. מנהיגות. נקודה שלישית במנהיגות, להיות בן אדם מנהיג. אני מרגיש שאני לא מסביר לכם מספיק טוב מה זה מנהיג. בזה שלכם בפנים אתם רוצים להיות כאלה. אתם חייבים להיות כאלה. אם לא תעשו את זה, לא יהיה לכם סיפוק בחיים שלכם, חס ושלום. אני רוצה שיהיה לכם סיפוק בחיים שלכם. מנהיג זה אחד שהופך את האלו שלידו לטובים יותר. הופך את האנשים שלידו לטובים יותר, וזה מבחן לכל אחד ואחד. אמרתי לכם, מי שהיה נכנס לחדר של החזון איש, לא הייתה לו בחירה חופשית. הקדושה שלו, הוא היה כל כך צדיק, כל כך קדוש, שכשהבן אדם עומד לידו, הוא לא היה יכול לקפור בקדוש ברוך הוא, לא הייתה לו בחירה חופשית. יש אלוקים! יש אלוקים! אין שאלה. אותו דבר אצל רב חיים קניבסקי. כשהיית לידו, לא הייתה לך בחירה חופשית. הקדושה שלו הייתה פורצת אליך. פורצת אליך, יש אלוקים, אין שאלות. לא בא לי לעבור עבירה. כי הוא היה הופך את האנשים שלידו ליותר טובים. אחים יקרים ואהובים שלי, יש פה נקודה שחשובה מאוד, שחייבת להיות במנהיג, שדיברתי עליה שבוע שעבר, אבל לא חידדתי אותה מספיק. נשים צדקניות, אני מקווה שאתם מקשיבות לי, כי זו נקודה מאוד חשובה. באמת באמת, מה שאני אומר לכם עכשיו זה אחד הדברים החשובים ביותר שתצליחו לעשות בחיים שלכם. גם הרווקות יהיה לכם בעל בעזרת השם. בקרוב בקרוב יהיה לכם בעל. יהיה לכם גם ילדים. השאלה היא בתור אמא ורעיה, את הופכת את בעלך לטוב יותר או לגרוע יותר? את מודל לחיקוי, או חס ושלום, ההפך. האם את הופכת את האנשים לידך לטובים יותר? האם הילדים שלך ילמדו ממך איך להתנהג? מה זה איפוק? מה זה פרגון? מה זה אהבה? מה זה לא לדבר לשון הרע? מה זה להקרבה למען הקדוש ברוך הוא השתבח שם הולד? מה זה לעשות למען האחר? האם את תהיה מודל לחיקוי? כלומר, האם אתה מודל לחיקוי לאחרים, אח יקר שלי? אתה מרים את האנשים שלידך ומוריד אותם. יש לך עובדים בחנות. אתה הופך אותם לעובדים טובים יותר או גרועים יותר. אתה יורד עליהם או מרים אותם. בחיים שלכם אל תורידו בני אדם, כי אם אתה מוריד בני אדם, את מי אתה מוריד? אותך. כשאתה מסתכל על מישהו ואומר, זה סתם בן אדם, אתה נהפך להיות סתם בן אדם. אתם מבינים, אחים יקרים ואהובים שלי? אדם גדול... זה אדם שהופך אנשים לידו להיות גדולים יותר. מפקד טוב, זה הופך את החיילים שלו להיות חיילים טובים יותר. איזה הוא מכובד? זה כתוב במשנה באבות. כל הפסיכולוגיה שאני מדבר אליכם עכשיו, כתוב במשפט אחד בתנה באבות. איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. בן אדם גדול זה בן אדם שהופך את האנשים אחרים להיות גדולים. אם אתה מקטין את אשתך,
את מי אתה מקטין, אחי? את עצמך, אתה ההפך ממנהיג. אתה הופך להיות בן אדם קטן. אל תחיו בתור אנשים קטנים, תחיו בתור אנשים גדולים. אדם שהולך ברחוב ולא אומר שלום לכל אחד, אלא מסתכל, מסתגר בעצמו, הוא אדם קטן. קטן, לא נעים להיות לידו, אף אחד לא רוצה להיות בחברתו. ואחרי זה הוא מתפלא, למה אף אחד לא מתעניין בי? בלוויה שלו היו בקושי מניין. הילדים שלו, וגם זה ספק. יש אנשים סגורים בתוך עצמם, הוא הולך ברחוב, פנים חמוצות, לא אומר שלום, לא אומר כלום, תגיד שלום לכל אדם. אהלן אחי, מה שלומך אחי, תהפוך את הבן אדם להיות גדול. אתה מתוק, אתה צדיק, אתה חזק, אתה גיבור. תפחית חברה שלך להיות טובה יותר. תפחית חברה שלך להיות צדיקה יותר. תרימי אותה. כשאת מרימה את החברה שלך, את מרימה את עצמך. את עצמך את מרימה. אחים יקרים ואהובים שלי, העולם שלנו מלא באנשים גאוותנים, לצערי הרב, שמנסים להוריד. מי זה? אתה יושב על זה. אתה מכיר את הסיפור? יושבים שניים ומספרים על זה, היה בדובאי, והוא היה אני יודע, בקפריסין. אז הוא מספר לך, וואלה, אתה יודע מה היה בקפריסין? היה מטוסים כאלה, מנחתנים כאלה, אפיפונים כאלה, כל מיני דברים שהיה בקפריסין. השני עושה לך... אתה יודע מה היה בדובאי? עכשיו אני שואל, באמת, אני לא מצליח להבין את זה. למה אתה מוריד את החבר שלך מקפריסין כדי להגביע את עצמך עם דובאי? אתה חייב להגיד לו ששלו לא היה טוב ושלך יותר טוב? אתם מכירים את זה? הוא מוריד את החבר שלו כדי שהוא להגיד שלי היה יותר טוב. מה, יש לך זה? יש לך מזדה חדשה? למה זה אאודי? למה אתה חייב להוריד את האו עם המזדה? וכל הזמן מספרים את זה, מזה מספר בדיחה? אז זה אהב אותך, זה בדיחה, בואו נספר לך בדיחה. למה להוריד? זה גאוותנות! זה נובע מחוסר ביטחון עצמי. חוסר ביטחון עצמי. אדם שיש לו חוסר ביטחון עצמי, דוגמה, עכשיו תבוא, תגיד לי, תשמע, הרב שלי, נגיד יש לך רב, אתה בא אליו, אומר לי, אתה יודע, יש לי רב גאון, יודע, גמרא, ש"ס, פוסקים, ירושלמי, בבלי, ירושה, ספרה, ספרי, בית יוסף, וזה, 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 ואני, יש לי חוסר ביטחון עצמי, אני אגיד לך, תירגע, תירגע, איפה אהבת על עצמך? מה הלכת לשם? איזה, זה? כשיש לך חוסר ביטחון עצמי, אתה לא יכול לשמוע מישהו יותר גבוה ממך. אבל אם יש לך ביטחון עצמי, אתה מקביע את השני, אחי. אתה מקביע את השני. רב חיים קניאבסקי היה בן אדם שמקביע את האחרים. בגלל זה אהבו אותו. אני סתם אוהב אותו. הוא היה מקבל אותי כמו בן. כמו בן. איזה חיוך לבבי. איזה אהבה. ויום אחד, לא יודע, היה לי איזה בעיה קטנה, הוא בירך אותי כזאת ברכה, הוא נתן לי כוח, השתבח שמולד, יצאתי ממנו כמו אריה. הוא היה מרים את האחרים שסביבו, ואני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, הפה שלכם תמיד מלא בברכות. מלא בברכות, אחי יקר שלי. גם לעובדים שלך, העובד שלך עכשיו עשה טעות, עשה זה, תרים אותו, תגיד לו, לא מתאים לך, אחי. ראיתי יום אחת הבת שלי יושבת פה, יש פה כמו פינת רחוב כזאת. אתה יודע, אז היא יושבת שם. ואני לא אוהב שבנות שלי יושבות שם, אז זה מה, זה בנות רחוב? איך אני אגיד לבת שלי שזה לא מתאים לה לשבת שם? יש לה שם 10 דקות, אבל זה צרם לי בעין. זה כאב לי, אני צריך אני מחובתי להעיר לה על זה. מחובתי להגיד לה, ביתי זה לא בשבילך. איך אני אגיד לה את זה? אני לא רוצה להוריד אותה. הדבר האחרון בעולם זה שאני אבוא לבת שלי ויוריד אותה. איך אני עושה את זה, אחי? אני אומר לה, ביתי היקרה, אתה ילדה צדיקה שלי. זה לא מתאים לך להיות במקום כזה בכלל. הרמתי אותה, לא הורדתי אותה. אתה יודע מה היא אמרה לי? סליחה, אבא, זה לא יקרה. לא היה בכלל ויכוח, לא היה כלום. אני כיבדתי אותה, היא כיבדה אותי. אתה רוצה שיכבדו אותך, אחי? אין אחד שלא רוצה שיכבדו אותו, עדן המתוק שלי. בטבע שלך אתה רוצה, בתור בן אדם מכובד, אתה רוצה שיכבדו אותך. אתה לא יכול לדרוש כבוד, אח יקר שלי. אתה לא יכול לדרוש כבוד. אין לדרוש כבוד. תן כבוד, תקבל כבוד. ופה אני שואל אתכם, אחים יקרים שלי, לכל הנשואים, האם אשתך נהייתה צדיקה יותר מאז שהכירה אותך, או פחות? אם לא השפעת עליה, תסלח לי, אח יקר שלי, יש לך חוסר במנהיגות. כי הכי קל שיש בעיה עם אשתך, שתסתדר לבד. אותו דבר בעלך. בעלך עלה ביראת שמיים מאז שהתחתנתם, או חס ושלום ירד? האם החברות שלך עולות ביראת שמיים, בטוב, בנתינה, מאז שהם הכירו אותך, או שהם בירידה חס ושלום?
כמעט משפיעה על אחרות, את מרימה את האחרות, את מעודדת את האחרות, את הופכת את האחרות להיות טובות יותר, כמו שמנהיגה צריכה להיות, כמו שבן אדם גדול צריך להיות, השתבח שמולד, רואים את התוצאות בשטח. אתה רואה את הבן אדם שהוא מתקדם. וזה היסוד של הענווה. אני מתחנן אליכם, אני יודע שאתם עייפים, אני גם קצת עייף. אני מתחנן אליכם. אל תתגאו על אף בן אדם, אל תורידו אף בן אדם, תמיד תגביאו את האחר. כשאתה הולך ברחוב, אתה רואה בן אדם, תהפוך אותו למכובד. אל תוריד אותו, תרים אותו. ותאמינו לי, כולם יעריצו אתכם. אני רואה את זה בחוש. אני רואה את זה בחוש, מנהיג ולא מנהיג. יש רבנים גאונים בתורה. הוא נכנס לחדר, אף אחד לא ניגש אליו. הוא גאון בתורה, אף אחד לא ניגש אליו. אף אחד לא רוצה לדבר איתו. אף אחד לא מכיר אותו בכלל. נכנס בן אדם חצי ממנו. חצי ממנו. בגאונות ובידע בתורה, וכולם כמו זבובים רצים אחריו, ברכה, ברכה, למה? כי הוא מרים את כל הבני אדם שנמצאים לידו, הוא מעודד, הוא מרים, הוא מחזק, הוא נותן להם כוח, הוא מאמין בהם. אחים יקרים ואהובים שלי, אם היה לכם מישהו שיאמין בכם, הוא ירים אתכם לגבעים. אם היה לך מישהו שמאמין בך, שתמיד מעודד אותך, זה אישה טובה. זה אישה טובה, אישה טובה זה שרואה אותך עדן היקר, והיא רק מרימה אותך. עדן הצדיק, עליה שלום, הרבנית בת שבע. אני לא מכיר נשים, אבל את הרבנית בת שבע, זה היה מלאך. אישה, אבל מלאך. בשני שמעתי סיפורים עליה, וכמה פעמים שראיתי אותה כשהייתי אצל רב חיים, שראיתי את הצדיקה הזו, איך שהיא דואגת לנשים חילוניות, לא דתיות. היא הרבנית קניאבסקי. באה אליי אישה חילונית גמורה. והיא עומדת בפתח ואומרת, רב חיים, רב חיים, רב חיים, יש פה אישה מסכנה, תתפלל עליה. איזה קודש קודשים, איזה אישה צדיקה, לא סתם היא זכתה בבעל כזה. לא סתם היא זכתה בבעל כזה, הייתה מרימה, מרימה, אתם יודעים מה זה רבנית קניאבסקי, ואישה לא דתייה, מה, זה כאילו, זה עולם. אבל היא הייתה יורדת לכולם, לכולם היא הייתה יורדת, היא הייתה מוכנה להקריב, היא הייתה רוצה להפוך את כל העולם לטוב יותר. ואני מבציר בכם, אחים יקרים, משה רבנו נהיה מנהיגם של ישראל בגלל הענווה שלו. דוד המלך זכה להיות מנהיג של ישראל בגלל הענווה שבו. כל הדברים הטובים שבעולם, מה זה ענווה? תגביה את האחר, תשפיל את עצמך, אני כלום, אתה גדול. תגביה את האחר, אחי, כשאתה מגביה את האחר, את מי אתה מגביה את עצמך? אז זה אומר הפסוק, והחוכמה מאין תימצא. החוכמה, אצל מי נמצאת חוכמה? אצל מי שמחזיק את עצמו כעין. אצל מי שמחזיק את עצמו כעין, ככלום, אלוקים מרים אותך למעלה. זו תכונה שחייבת להיות במנהיג. מנהיגה חייבת לדעת להרים את החברות שלך, לעולם לא להשפיל. ולכן לשון הרע זה לא בלקסיקון שלנו, אחים יקרים שלי. לשון הרע לא שם. אתה לא שם, לא מדבר אליי לשון הרע. אתה יודע למה לשון הרע לא מדבר אליי? זה מגיל. למה שאני אוריד יהודי בעם ישראל? למה שאני אשפיל יהודי בעם ישראל? למה שאני אשמע לשון הרע? שמעתם מישהו מדבר לשון הרע? לא משנה, יש לו זקן, אין לו זקן, לא משנה מי זה. תברחו משם כמו מאש. זה מוריד אותך למטה, אחי. זה משפיל אותך. אתה יורד איתו למטה. אתה יורד שם למטה, אחי, לא רוצה להיות שם. איתי אנשים לא מדברים לשון הרע. הם יודעים, אני לא איתך בקצב הזה בכלל. זה בכלל לא מתאים לי, אחי. אני לא רוצה להיות במקום הזה. אני רוצה להיות בטוב, יש לך משהו טוב, ספר לי. ספר לי, אחי. תראה איזה אנשים צדיקים זכיתי, תראה איזה מתוקים. תראה איזה אנשים מתוקים. איזה כיף לי להיות איתכם, למה רע? כשאני מרים אותך, אחי יקר שלי, השתבח שמולד, יש לי הרגשה טובה בלב. אני אוהב אתכם, אהבת אמת, אתם יודעים למה אני אוהב אתכם? כי אתם באים כל יום שלישי, כל יום שלישי, לשמוע דברי תורה ולהתחזק. איך אני לא אוהב אתכם? הרמתי אתכם, הרמתי את עצמי. זו תכונה של מנהיג. אם אתם מרגישים שאתם אוהבים אותי, זה לא קורה לבד, אחי. בגלל שאני אוהב אתכם. זה הדדי, אחי. רב חיים קניאבסקי היה לו לב ענק. היה לו לב גדול, שלקח את כל עם ישראל על הכתפיים שלו. רב חיים עכשיו נמצא למעלה. אז קודם כל אני ממליץ לכם להדליק נר לעילוי נשמתו. ובכל זאת, הוא היה בדור שלנו, זכינו לחיות על אותו אדמה, על אותו קרקע שחי בה הצדיק הקדוש הזה. הוא היה בדור התנאים והמוראים, לדעתי. הוא לא היה מתאים לדור שלנו. אבל זכינו שהוא היה בדור שלנו. זכינו להתברך. פעם הייתי אצל מישהו שהוא היה מתקשר. יש לו יכולת מיסטית לתקשר עם דברים. אני לא יודע כמה זה נכון, אבל היה לו יכולות מדהימות. הוא היה יכול בטלפון באמריקה לדבר עם בן אדם, להגיד לו, שמע, מישהו מנסה לעקוץ אותך ב-$400,000,
לך עכשיו, לך סגור את החשבונות, הוציא את כל הכסף מהחשבונות, מישהו מוציא לצליחה את כל הכסף מהחשבונות. הוא היה רואה דברים מזויים. אז באת, סיפרתי לו על איזה בעיה שיש לי, הוא אומר לי, לך לרב חיים. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אתה יודע מה קורה בשמיים כשרב חיים מברך? זה חומה. איך הוא אמר לי? חומה, אחי. רב חיים מברך, זה נהיה חומה למעלה בשמיים. אחים יקרים ואהובים שלי. הקבר שלו נמצא פה קרוב. עכשיו, כל אחד יכול ללכת אליו. אין מחסומים, אין אנשים. תעשו טובה לעצמכם. כתוב בגמרא, גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. זה 100 מטר מפה. 100 מטר מפה. אפילו בלילה אפשר ללכת. תעשו טיול יום אחד לקבר שלו. יש שם את החזוניש, יש שם את הסטייפלר, יש שם כמה צדיקים שקבורים. צדיק עכשיו למטה, אני חייב לספר לכם סיפור. אתם מרשים לי עוד שתי דקות סיפור? היה לי רב, קראו לו הרב משה לוי, שבדל לחיים טובים וארוכים. הרב משה לוי היה צדיק גדול. אבל הוא היה גאון בהלכה, אבל לא ידעתי שהוא צדיק, שהוא גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. לא ידעתי שהוא עושה את זה. ולא היה לי ילדים. באתי אליו, התייעצתי איתו, טיפולים, לא טיפולים, לעשות, לא לעשות, הוא יעץ לי, אבל אף פעם לא אמרתי לו, הרב, תגזור שיהיה לי ילדים. הוא נפטר בגיל 39, בפתע פתאום. אחרי שהוא נפטר, אני מתחיל לשמוע סיפורים, בוא נה, לא היה לי ילדים כך וכך שנים, הרב משה גזר, נהיה לי ילדים. זה גזר, לא היה לי ילדים, זה גזר, היה לי ילדים, זה גזר, היה לי ילדים. פתאום גיליתי שהרב משה לוי גזר על כל כך הרבה אנשים, ואני אף פעם לא ניגשתי אליו, ואני הייתי איתו כל יום. ואף פעם לא אמרתי לו, הרב, תגזור שיהיה לי ילדים. תברך אותי שיהיה לי ילדים. אתה יודע, הוא היה פוסק הלכות, פוסק הלכות, פוסק הלכות, אבל לא ידעתי שהוא מה שנקרא מהזן הזה של הצדיקים שמתפללים וגוזר וכולי. הלכתי לרב שלי, לראש הכולל, אמרתי לו, תראה, הרב, אני אין לי ילדים, והרב משה היה פה ולא, זה אמר לי, לך לקבר שלו. גדולים צדיקים במיטתם, יותר מבחייהם. הלכתי, אני המצאתי סגולה והיא עובדת. הלכתי לאלמנה שלו, לאשתו, נתתי לה סכום כסף, גדול, יחסית גדול. אמרתי שאני אלך לקבר שלו, הוא יהיה חייב לי. הוא יהיה חייב לי. וואלה, זה עבד, אחי. אני אומר לכם באמת, זה עבד. הלכתי לרבנית, נתתי לה סכום כסף, הלכתי לקבר שלו, אמרתי לו, רבי משה היקר, דיברתי לה כמו שאני מדבר אליו חיים. חי, חי, כאילו הוא חי. אמרתי לו, רבי משה היקר, אני לא ביקשתי ממך את זה, אני תלמידך, למדתי אצלך תורה הרבה, עזרתי לאשתך אלמנה, המצב שלה לא פשוט, אני מבקש ממך שתקרא את השמיים שלי ילדים. תקרא את השמיים שלי ילדים. תוך חודשיים נקלטנו. בתאומות, ברוך השם. גדולים צדיקים במיטתם, צדיק למעלה יכול לעשות רעש בשמיים יותר מה שהיה עושה כשהוא חי. אם אתם רוצים ישועות, רק תהיו חכמים. אם תלכו לקבר, זה פה. זה לא טיול שנתי, לא רבי שמעון בר יוחאי, שזה גם זכות גדולה, זה פה. 10 מטר, ממש, 3 דקות נסיעה ברכב. זה בית העלמין. רב חיים קניבסקי, עדיין אין מצבה, אבל אפשר להתפלל אצלו. אתם יודעים מה תבקשו? כמובן זיווגים בעזרת השם. אני בטוח שכמו שבחייו הוא היה מברך, גם במיטתו הוא יברך אתכם. אבל תבקשו להיות כמו. ללכת בדרכיו. כי על זה הוא יעשה רעש גדול בשמיים. בוודאי. אני מתאר לעצמי שיש מקום גם לנשים להגיע. לך תעצרי עכשיו, אפשר לעצור נשים. נשים שבאות להתפלל, אפשר לעצור אותן. צדיקות, הם משתבח שמול עד, יקחו את המאבטח, יעשו ממנו קציצות ויכנסו. אז מי יעצור אותם? ילכו ובעזרת השם. אחים יקרים ואהובים שלי. לא מספיק דיברתי איתכם, אבל אני מבקש מכם, שתצאו מפה עם דבר אחד. בבקשה מכם. בן היקר, זה פעם ראשונה שאתה בא ככה, אתה אורח שלי פה. אולי היית כמה פעמים, אני לא זוכר. אני מבקש ממך מתוק שלי. אתה חוזר עכשיו לאשדוד, אתה חוזר הביתה, אבא מנהיג לאישה שלך, מנהיג לילדים שלך. רד אליהם, דאג להם, טפל בהם, הם יחזרו לך בהרבה אהבה. גם הקליינטים שלך. אתה בא לעזור, אחי, יש בעיה? אני יודע שאתה כזה. יש לך את זה, אני יודע שיש לך את זה. כל אחד ואחד מכם, אחים יקרים שלי. וכמובן, מי שיכול לעזור לנו להקים את הבניין, להמשיך להרים את הבניין, אם זה בהוראת קבע, אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, אני באמת, באמת, לא נעים לי לבקש, אבל אני צריך את העזרה של הציבור. אני צריך את העזרה שלכם, ואני אתפלל עליכם בחזרה. ב100 שקל הוראת קבע, אפשר לעשות את זה פה בחוץ, בכרטיס אשראי. אתם שותפים לבניין, במה על המה.
400 שקל הוראת קבע זה מטר על מטר. יש לכם חלק בבניין. כל מי שבא לפה ונהנה מהמקום, בעזרת השם המקום שם יהיה הרבה יותר יפה. ארון קודש ציפוי זהב. באמת, אני רוצה שיהיה לכם נעים בעיניים, שיהיה לכם המקום הכי יפה בעולם שאתם באים להתארח אצלנו. ובעזרת השם יהיה לכם שבתות איתנו. אתם החבר'ה הצעירים, שאתם תהיו איתנו שבתות, אלו שלא יכולים לשמור שבת, יהיו לכם חדרים יפים למעלה. זה עולה מיליונים של שקלים, מיליונים של שקלים. אני לא מבקש לכם מיליונים, כי אני יודע שאתם אנשים שעוברים פשוטים. אבל כל אחד שיצא מפה, יעשה 100 שקל הוראת קבע. כספי מעשר. כספי מעשר. אתם תהיו שותפים שלי. אני בלי נדר אתפלל לכם 40 יום. כל אחד שירשום את השם שלו, אני אתפלל עליו 40 יום. או 400 שקל הוראת קבע, או 200 שקל הוראת קבע, או 100 שקל הוראת קבע. ביציאה, לקחת דף, למלות, כרטיס אשראי, ואני הקטן, בלי נדר, אתפלל עליכם. ואמרתי לכם, אם אני אחייב לכם, התפילות שלי, הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, יהיה חייב לקבל אותם, כי עשיתם איתי חסד. אז אני מבקש שכל אחד ואחד ייקח את זה לתשומת ליבו, כל גבר ואישה, 100 שקל הוראת קבע זה מינימום שבמינימום שבמעשרות. ואני הקטן, בעזרת השם, מודה לכם שבאתם לשמוע את השיעור שלי. מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה. ייתן לכם פרנסה בשפע גדול עד בלי די. אילנית, תקחי הוראות קבע, תשימי להם שם, מי שירצה. או מי שבאצל הגברים זה פה במשרד, השם ייתן לכם ברכה והצלחה בכל מעשה ידע.